בי. ובמה זה תלוי מה תחליט? גם בי. אוקיי, אז אתה יכול להחליט שאתה רוצה לעבוד יותר טוב בלי לחץ. אבל לא רק בי, גם באלה שסובבים. רגע, שנייה, שנייה, אבל בעיקרון, אם זה תלוי רק בך, אז אתה גם לא צריך לחץ, פשוט תחליט שאתה רוצה לעבוד יותר מהר, ותעבוד יותר מהר בלי לחץ. בדיוק. אז למה יש אנשים שדווקא בלחץ הם עובדים יותר מהר? במה זה תלוי? מה השכל שבדבר? אם אתה אוהב את זה, אוהב את זה. מה? את מה? הלחץ. יש כאלה שאוהבים לחץ. תסביר לי את השכל של הדבר. מה החוקיות? מה החוק? כשיש לחץ. יש פה מנגנון בסכמה, מסודר, יש פה שכל. זה לא סתם, יש כאלה שאוהבים לחץ. זה לא כמו אוהבים מזגן. יש כאלה שעם מזגן עובדים יותר טוב. כי לחץ זה כאילו אתה חייב. זה כאילו, בשביל לחץ זה שאתה נדחף לזה. אז למה יש אנשים שלחץ גורם להם להרגיש רע? שגורם להם לעבוד פחות טוב? כי זה עומס. כי... לא יודע איך לסגור את זה. כל אחד משהו אחר. טוב, אחר כך שתשמע את התשובה שלי, אתה תבין את זה. אם אתה בלחץ ואתה מתחיל, אם אתה בלחץ ואתה לא מוכן ללחץ, אז אתה בלחץ ואז אתה יכול לעשות פעולות לא נכונה. כי בלחץ אתה צריך הכי הרבה לדייק. הכי הרבה לדייק בלחץ, עדיף, כן? אם אתה רוצה לקחת אותו לכיוון טוב. למה יש אנשים שלחץ גורם להם לעבוד יותר טוב, ויש אנשים שלחץ גורם להם לעבוד פחות טוב. בגלל שהם לא הסתדר להם, הם לא הבינו עד הסוף את הלחץ. מה זה אומר? זה אומר שצריך להבין עד הסוף את הלחץ. מה להבין? מה? מה הם צריכים להבין? אני לא יודע מה הם צריכים להבין, אני יודע מה אני צריך להבין. ואני חושב ש... אתה עובד יותר טוב מתוך לחץ? אם אני, אם הראש שלי באותו רגע מסודר, אם אני סידרתי את הראש שלי ואני כבר מכיר את הלחץ ואני יודע מה הוא עושה, אז אני אעבוד יותר מסודר, אז אני צריך ללמוד מה זה לחץ. אז עכשיו אנחנו לומדים מה זה לחץ. והכי טוב כרגע, יודע אם מוקצים אותך יתושים, זה גם לחץ. אז אתה עובד יותר טוב או פחות טוב? אתה לא יכול, אני לוקח את זה, אתה לא יודע אני לוקח את זה. ואם הבחורה מחלקה בצד השני, אתה עובד יותר טוב או פחות טוב? סתם, אתה לא, תכף נבין את השכל שבדבר. זה איך שאני בוחר, איך שאני רוצה. מה? לחץ נגד רצונך כזה? כאילו יותר נגד רצונך. למה יש אנשים שכשזה מלחיץ אותם עובדים יותר טוב, אנשים עובדים יותר טוב? כן, לא רואה. אז למה יש אנשים שעובדים פחות טוב? כזה כקורסים. עכשיו אנחנו נסתכל על עצמי לדוגמה, שלפעמים לחץ כן נותן לי את הפיקוס ואת החדות, ולפעמים מה החוקיות? חוקיות, לא יודע. מה זה לעבוד טוב? כאילו, מה מטרת העבודה? כשהם עושים את העבודה, מסיימים אותה ביותר מהר, נגיד. טוב, בואו נתחיל מההתחלה. מה זה לחץ? מה אני רק רציתי להגיד? כן, מה אתה רוצה להגיד בסך הכל? לחץ יכול להגיד תחושת צמצום. לא, כאילו, נגיד אם יש משהו שאני מחליט, כאילו, אני חושב שזה אני חייב להספיק אותו, ואז אני... אז לפעמים זה גורם לך לעבוד יותר טוב, אבל יש כאלה שזה גורם לעבוד פחות טוב. זהו, שאם אין לי לחץ אני לא עובד בכלל. נכון, אבל יש אנשים שדווקא לחץ גורם לעבוד, שהוא אומר, אני לא יכול לעבוד מתוך לחץ, אין. אם תגיד לי שאני חייב לסיים את זה עד סוף היום, אני לא מצליח להתרכז. אם תגיד לי אין בעיה, שיחכה שבוע, אוקיי, יש לי רצונות לעשות את זה. נכון שיש גם כאלה מצבים? אבל יש גם כאלה מצבים, נכון? במה זה תלוי? לי אין את המצב הזה. יש כאלה שיש להם את המצב הזה? גם לך יש אותו מתישהו, במקרים מסוימים. לא. אם אין לך את זה, אני לא עושה כלום. אתה נגיד שאתה מתחיל עם בחורה, אם אתה יודע שלא אכפת לך להפסיד אותה, יותר קל לך להתחיל איתה. אם יש לך לחץ שאתה חייב להשיג אותה, יותר קשה לך להתחיל איתה, נכון? כן. זה אומר שאתה פועל, זה אומר שמתוך לחץ דווקא פועל פחות טוב. כן. נכון? מתי יותר קל לך להתחיל עם הבחורה? כשיש לך לחץ שאתה רוצה להשיג אותך, אותה, או כשאין לך לחץ להשיג אותה? מתי יותר קל לך לתפקד כמו שצריך? כשאין לחץ. נו, אז מה זה מראה? שאתה פועל יותר טוב מתוך לחץ עם של לחץ או חוסר לחץ? כן. נו, אז למה אתה אומר שזה לא? צריך איזשהו לח בוא נגיד שאומרים לך, אתה צריך לסיים את העבודה עד השעה 6. וזה בעצם נתן לך לחץ. האם זה יגרום לך לעבוד יותר טוב או פחות טוב? תלוי כמה לחץ. מה כאילו זה תלוי במשהו אחר, זה לא נכון. מה כאילו לא תלוי בכמות הלחץ, תלוי בפרמטר אחר. שהוא? אז זה כמות הלחץ. ואם נגיד אומרים לך, ואם לא מחסלים לך את המשפחה, רוב הסיכויים,
שהיית כן עובד נכון, אז זה הלחץ הכי גדול, אז כאילו מה, הלחץ הכי גדול אתה עובד הכי טוב? אבל מה זה לעבוד טוב? אולי הוא יסיים את זה בצורה קלוקלת יותר מהר? לא, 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 בהנחה שאתה צריך לסיים, בהנחה שהמשימה בוצעה סימן וי על כל הסעיפים. יש כמה דרכים אבל לסיים, הוא יכול לסיים גם... בהנחה שהוא סיים את זה כפי שצריך. בהנחה שהוא צריך לסיים את היכולת כל הצלחת, והוא סיים לאכול את כל הצלחת, זאת ההנחה. היה יותר זמן, הוא היה מסיים יותר באיכות את הצלחת נגיד. לא, לא, בלי איכות. שתסיים את המשימה בלי איכות. בוא נניח על סיום משימה בלי איכות. נניח ששניהם מסיים את המשימה באותו מידה. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שזה בעצם, כאילו מגבלה. זה איזשהו כאילו, איזשהו קו סיום, זה הגדרה מדויקת של איזשהו קו סיום של איזושהי מטרה. עכשיו, זה יכול להיות הלחץ, זה גם דמיון. כי אם אתה כבר, אם אתה לוקח את הלחץ נכון, אז יכול להיות שגם הגוף לא מגיע ללחץ, אם אתה כבר מתרגל ללחץ. לא, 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 אבל יש אנשים, לא, אתה אומר משהו אחר, אתה אומר שכשבן אדם בלחץ, אתה מתמודד עם הלחץ, ואז אתה עולה לחוץ, ואז אתה עובד בלי להיות לחוץ. יש אנשים שלא, שהוא צריך את התחושה של לחץ בשביל לעבוד. אוקיי. טוב, בואי אני אסביר לכם איך זה עובד, תקשיב מאוד פשוט. בן אדם... בוא נלך על המחויבים. בן אדם יש לו עבודה. אוקיי? יש לו יכולות לבצע את העבודה. עד כאן זה הגיוני, אם לא לו יכולת לבצע את העבודה, לא רלוונטי לשיחה. עכשיו, מה יגרום לבן אדם לסיים את העבודה קודם? שהוא ירצה יותר לסיים את העבודה קודם. זה הכל. מה זאת אומרת ירצה יותר לסיים את העבודה קודם? הכוונה שהעבודה תהיה אצלו מחויב ולא אפשרי. ככל שהעבודה תהיה יותר בבחינת מחויב, ככה הסיכוי שהוא יסיים את העבודה קודם גדול יותר, עד כאן זה הגיוני? אלא מה? רגע, ולכן, מה זה לחץ? תלוי איזה סוג של לחץ, מה זאת אומרת? שימו לב, יש לחץ שאתה בא לעבוד ותושים מוקצים אותך. וזה לחץ שהוא לא מגדיל אצלך את המחשבה שהעבודה יותר מחויבת. מה זה לחץ שמסיח את דעתך? לעומת זאת יש לחץ, זה לא, אני לא סוגר את כל הפרק, אבל אין המחשה. אם אתה בא לעבוד, מוקצים אותך יתושים, זה מלחיץ? כן. חם לך, זה מלחיץ? כן. האם אתה עובד יותר טוב? לא. לא בהכרח. למה לא? יכול להיות דרך אגב שאם מקצו אותך יתושים, תעבוד יותר טוב. אני תכף מסביר את הסיפור. עכשיו, איזה לחץ כן יגרום לך לעבוד יותר טוב, אמור לגרום לך לעבוד יותר טוב? לחץ שקשור לעבודה, לחץ שגורם לך לחשוב שהעבודה יותר מחויבת. עד כאן זה הגיוני, נכון? ככל שתחשוב יותר שסיום המשימה יותר מחויב, ושבעצם הלחץ הוא יושב לך הלחץ כאילו הוא התבערה שמבהיר את המחויב. זאת אומרת, הלחץ הוא המקום שהופך את האפשרי למחויב. המקום שבו אתה אומר, זה לא אפשרי לסיים את העבודה, זה מחויב לסיים את העבודה. אוקיי? הלחץ הזה, הוא דוחף אותך לסיים את העבודה קודם. לעומת לחץ שהוא סתם לחץ, שהוא מפריע לך להתרכז בעבודה. אוקיי, עד כאן זה הגיוני, מה שאמרתי? הגיוני יפה עכשיו. אלא מה? יש מצבים שבהם, אם בן אדם יש לו לחץ, אתה הבנת? אלא מה? שיש מצבים לפעמים שבהם בן אדם יש לו לחץ לסיים את העבודה עד שש, דווקא זה יגרום לו לא לסיים את העבודה. למה? כי בסופו של דבר, הבן אדם עושה את מה שהוא חושב שיעשה לו יותר טוב. ולא משנה איך לסובב את הגלגל, הוא יעשה את מה שהוא חושב שיעשה לו יותר טוב. עכשיו, לפעמים הלחץ שהבן אדם יודע שהוא צריך לסיים את העבודה עד שש, זה דופק לו מחויב אחר. איזה מחויב אחרי זה דופק? אתה מחויב שאני רוצה להרגיש חופשי, נגיד. וככל שאתה גורם לו יותר לחשוב שהוא צריך לסיים את העבודה עד שש, ככה זה מתנגש יותר במחויב שלו של אני רוצה להרגיש חופשי. אז במילה, הלחץ הזה גורם לו לעבוד פחות. זאת אומרת, יש בן אדם שיש לו מחויב, לדוגמה, אני רוצה להרגיש חופשי. ולכן אם אתה תפעיל עליו, ולכן אם אתה תגדיל לו את הלחץ שהוא יחשוב שהעבודה שלו מחויבת, זה מקטין את הסיכוי שהוא יעשה, אתה לא מגדיל את הסיכוי. זאת אומרת, מה שאתה אומר פה, תראי מה המחויב הראשון שלך, החזק יותר, העוצמתי יותר. בדיוק. לפי זה... ואף על פי כן, רגע, נכון, ולפי זה, אם אתה תגיד מה, תקשיב, אתה חייב לעשות את זה, הוא אומר, כן, אבל זה לוקח לי את החופש, לכן אני לא אעשה את זה. ואף על פי כן, גם בן אדם כזה, אם אתה תגיד לו, אבל אם לא, אז הורגים לך את המשפחה, הוא כן יעשה את זה. למה? כי הוא אומר, אני מוכן, זה כאילו כמו מחויבים כאלה, הוא אומר, אוקיי, אני מוכן לוותר על המחויב. של החופש תמורת המחויב של המשפחה. זה כאילו סוג של מחויבים. בסוף הוא עושה שקלול. איפה אני סובל יותר, איפה אני סובל פחות. בן אדם מקדיש את המשאב... כדי שבן אדם יסיים את העבודה בזמן, הוא צריך להקדיש את המשאבים שלו ואת הריכוז לעבודה. עכשיו,
בשביל שהוא יקדיש את המשאבים שלו ואת הריכוז שלו בעבודה, בשביל זה צריך לחשוב שהעבודה מחויבת. עכשיו, כל מטרת הלחץ היא לגרום לבן אדם להפוך את העבודה שלו מאפשרי למחויב. עכשיו, מה האמת? שאם הבן אדם יחשוב שלסיים את העבודה זה הדבר המחויב ביותר בעולם, זה הדבר האופטימלי, אז הוא יסיים את זה במצב האופטימלי. אלא מה? למה לפעמים לחץ גורם לבן אדם לעבוד פחות? כי גם כשאתה מגביל לו את העבודה כמחויב, זה לא מספיק מחויב כדי לבטל את כל שאר המחויבים, אבל זה עדיין מספיק, אבל אדרבה זאת עושה לפעולה הפוכה, כי זה מספיק חשוב כדי לדפוק לו את הערך האחר שלו שאומר, אני רוצה נגיד להרגיש חופשי, אני לא רוצה שיגידו לי מה לעשות לדוגמה. כי מחויב וצריך חווה צמצום, ואם יותר מחויב לחדל בתחושה של חופש מאשר צמצום, אז ככל שרמת הלחץ עלתה, ככה אתה מאבד את הריכוז. הבנת? מה אתה הבנת, דוגמה? הבנתי שעוד הפעם, זה תלוי במחויב שלך. אם זאת אומרת, תחושת הלחץ עולה, ככל שזה יותר מחויב לך. עכשיו, יכול להיות גם שזה יהיה גם פעולה הפוכה למחויב, שיש עליו מחויב יותר גדול. נכון, עכשיו מתי בסופו של דבר הלחץ? מה בסופו של דבר יחליט אם תעבוד יותר טוב או פחות טוב, הלחץ או משהו אחר? המחויב. איזה מחויב? שקבעת. המחויב, הגדול ביותר עבורך. כן. ולכן, איפה יש מצבים שהעבודה, שהלחץ יגרום לך לעבוד יותר לאט? אם זה מחויב שפוגע במחויב גדול יותר. כי אם הלחץ של העבודה אילץ לך את המחויב של העבודה, אבל הוא דפק מחויב אחר יותר. כן. אז זאת אומרת, יותר מחויב לי להרגיש שאני לא מחויב לעבוד, מאשר לעבוד. לעומת זאת, מתי הוא יגדיל את הסיכוי שאתה עבוד? אם זה יהיה מחויב, יותר חזק, מכל מיני דבר. נכון. זאת התשובה, אתה הבנת אתה? אוקיי, מה אתה עוד רוצה לשאול? אני אראה לך לשאלה. מה אתה הבנת? שיש רמות מחויבות, שזה מחויבים, וככל ש... המחויב יותר גדול, אז זה לחץ יותר גדול, ואם זה פוגע במחויב אחר, אז זה דווקא מקטין את ה... את ה... את ה... את המוטיבציה לעשות אותו. כן. ובסופו של דבר, מה יחליט בסופו של דבר כמה מהר אתה תעשה את העבודה? כמה שאתה חושב שהיא הכי מחויבת לך? כן. אוקיי, עכשיו מה שקורה בדרך כלל, מה שהוא אמר על עצמו, שיש לו איזה לחץ, ואז הוא מתחיל לעבוד, ואז הלחץ משתחרר, ואז הוא מפסיק לעבוד. למה? מה השכל שבו דבר? כי בעצם אתה רע לך מלעבוד. ומה שגורם לך לעבוד, זה רק שאתה מפחד שיהיה לך יותר רע מזה שלא תעבוד. אז אתה מתחיל לעבוד, אז כבר טוב לך, ואז אתה אומר, טוב, אז רע לי לעבוד, אז חסרנו לברירת המחדל המקורית, שאומרת, בוא לא נעבוד. ואז זאת, למה לא בדיוק? טוב לך לעבוד. למה אתה צריך את הלחץ? הסיבה שהלחץ משתחרר זה לא בגלל שטוב. אז למה הלחץ משתחרר? כי אתה משיג את המטרה, אז הוא משתחרר, לא? לא. אז למה הוא משתחרר? פשוט מחליט לדחות את זה. פשוט מחליט לדחות את כל העסק. בדיוק אחרי שאתה מתאמץ פתאום הלחץ משתחרר? אמרת שלחץ מדרבן אותך, נכון? כן. ומתי הוא פתאום נעלם? אני רואה שאני לא מספיק, אז אני דוחה את כל העסק. אז מה אם אתה לא... מה זה נראה שאני לא מספיק? בעצם נראה שאני לחוץ מדי. כן. אתה יודע, מה הוא אמר? הוא אמר כזה דבר, שמתי הלחץ שלו יורד, כשהוא רואה שהוא לא מספיק, אז הוא אומר, טוב, אז בוא נדחה את זה למחר. אבל מה זה כשאני רואה שאני לא מספיק? זה בעצם כשאני רואה שאני לחוץ מדי. כי לכאורה, אז מה? אז אתה לא מספיק, אז אני צריך להחיץ אותך לעשות את זה עוד יותר מהר. אלא מה? שאתה פשוט מפחד להרגיש רע. אתה אומר, אם אני אמשיך עם הלחץ, אומר לי שאני חייב להספיק, אני ארגיש מאוד רע, כי אני לא חושב שאני יכול להספיק, אז בוא, אז בשביל להיפטר מהרע הזה, כבר עדיף לדחות את המשימה למחר. זה המחויב יותר גדול שלו, שהוא בעצם יכול להרגיש טוב, אבל לא להרגיש רע. הוא, יש לו משימה, ואז הוא מנסה להלחיץ את עצמו כדי לעשות אותה. ואז הוא מתחיל לעשות אותה, ואז הוא רואה שהוא לא יכול, נניח שהוא חושב שהוא לא יכול לעשות אותה, ואז הוא אומר, אוקיי, זה מאוד מלחיץ, כל כך מלחיץ, עד כדי כך שהוא גם חושב שהוא לא יסיים את המשימה, למרות שהוא לחוץ, אז הוא נלחץ במחשבה שיהיה לו רע בסוף היום, כי הוא לא צעיר, זה אומר, טוב, בוא, בשביל שלא יהיה, אני כבר מעדיף לא לסיים את המשימה ולדחות אותה למחר. לדוגמה. משהו מעין זה. מה בעצם ראינו בשיחה הזאת, שדברים שנראים לך כאילו, טוב, לחץ, לא לחץ,
יש מאחורי איזה מנגנון, כאילו, יש שכל בדבר. יש מצבים שאם מישהו לחץ אותך, אתה תעשה את זה יותר, יש מצבים שאם מישהו לחץ אותך, אתה תעשה את זה פחות. מה זה תלוי? במלא פרמטרים, מלא פרמטרים. במה הפויבים שלי? באיך אתה תופס לחץ, מה הלחץ גורם לך להרגיש, האם לחץ הוא... אם הלחץ נגיד מאיים על תחושת החופש שלך, יש סיכוי שאתה תתמרד.